נכבד, עצמו נא רגע את עיניכם ותנו לספינת הזיכרונות להשיט אתכם 80 שנה אחורה. אולי הגיע הרגע הנכון לשמוע באמת מהו כל הסיפור. מלילה יושב אני כאן ומשתפך בשירה, ומי מאזין לי? והרי הוא לפניכם הכישרון הצעיר העולה. כן, שבונה בחורסה נוחה, הצטיידו בנייר ובעיפרון, ועליכם לשכוח את קופסת דובק פילטר, כי אין דבר העוזר לחשוב ולהתרכז כמו סיגריה טובה. מהו החוף הלבן הזה? גבעות החול המסתוריות, השמיים הכחולים עד כאב. מי היה הרבה של אותה קבוצת מערביים שספינת שמיתר? אני חייב שוב להציג ראשון ראשון ואחרון אחרון. קידום את הטלפון של ה... 051. נכון. תשובה די... וואלה, התחלתי, לכן סיימתי. הלו, מה נשמע? טוב שנכנסת. יש לי בשורה טובה, בשורה רעה. תתחיל ברעה. אני הבן שלך. ידעתי שזה יגיע. בשורה טובה, יש לי משהו להגיד לך. חושב שהגיע הזמן שיגיד לך את זה, שאתה תשמע, יהיו לך את החיים לפני הבשורה, ויהיו לך את החיים אחרי הבשורה. הבשורה לפי סנט לוק? לא הבשורה. אבל אנחנו צריכים לעשות לך בדיקת אק"ג לפני כן, לראות שאתה תקין. כמו כאילו לפני ניתוח. טוב. בסדר? אני כבר רגיל לזה. אתה מוכן? בוודאי. 2-3. שמע, בקיצור, אז אני אגיד לך זה ככה. שמעת פעם על עמוס אטינגר? כן, כן, כן. יש לי סיפרי שירה שלו בבית. יופי. מה הוא עשה בטלוויזיה? הרבה דברים. מה הדבר המרכזי שהוא עשה? אל תתחכם, תענה. חיים שכאלה. כן, ערב טוב לכל האורחים, ערב טוב לכל הצופים בבית, המצטרפים אלינו. למי היו עושים חיים שכאלה בדרך כלל? לאנשים מעניינים. שהם לקראת סוף מה? הקדנציה הראשונה. החלטתי לעשות לך ערב של חיים שכאלה. באמת? כן. האם יצאת מדעתך? לא, ברצינות. החיים שלי יותר מדי מעניינים בשביל תוכנית טלוויזיה. ערב טוב, הגענו לשלב הגמר. ערב טוב לכם. מה, עמוס אטינגר? כן. שלום, מדבר אסי שימוני, הבן של צחי שימוני. כן. מה שלומך? בסדר גמור. האמת היא, למה התקשרתי אליך? אתה יודע שאבא שלי עומד להפוך עוד מעט לבן 80. זה יפה. גיל טוב. גיל טוב, גיל נהדר. כן. עם מה שיש מאחוריו... אז הוא לא מתבייש בזה. אבל השאלה אם אתה באמת, מה, אם אני יכול להיעזר בך. אבל לצחי, אני כבר אומר לך, לצחי אני מוכן כל דבר, כי הוא באמת האיש שפתח לי את הדלת ברדיו. הייתי בודד שהגעתי לרדיו. הדלת שלו הייתה פתוחה, תבוא, תאכל, ואני חייב לו את זה. תראה, זה הרול הזיכרונות שלי בעצם. איך הכל אצלך רשום? זה פשוט לא יאומן. אני אומר לך, זה מטורף ששמעת דקות. שירים קורות חיים. כתבי יד צילום. שום דבר. שום דבר? שום דבר. זה קבלות. קבלות. בוא נראה איזה קבלות אתה שומר. על מקרר שמשנת אמקור, שנת 67. ואם אני זרוק את הכל לפח, זה משנה משהו? כן, שתני איזה. כך, שטויות הקבלות האלה. אם לזרוק בפח, לזרוק ישר אותי. מה עוד? הנה, אני שולף, מה שיוצא יוצא. מי זה? מי זה? אני לא אחזיק רגע. מי זה? אבא שלי. באמת? כן.
הוא יפה, איך יכול להיות שאתה קשור אליו? מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. הוא נולד, התינוק. קצת אדום, קצת פוזל, קצת שמן. מוצי, מוצי. הוא גדל, התינוק, ומלבלב. הוא כבר רץ. אני חושב שאתה שברת את הגיל ההיסטורי של ילד בגיל צעיר שמתחיל ללמוד בבית ספר. מאיזה גיל התחלת ללמוד? בגיל, תן לי לחשוב, בין 4.5 ל-5.25. בערך בכיתה וב, הייתי עוזר למורה בחשבון לתקן את הבחינות של חבריי לכיתה. מכונן! כמה מהם אולי חייבים לי עד היום שהם לא נכשלו. מהי או מי היא ניניה? ספינה של קולומבוס. נכון, באיזה מאה נכתבה אוטופיה? במאה ה-19. במאה ה-16. מצטער. מי הוא הסופר שירד עם ירמיהו למצרים? אולי ברוך בן נריה. נכון מאוד. צברת את המקסימום, שכמעט המקסימום, אתה לא ענית לי, איך אתה לא יודע, משה אנג'ל, שבזבוז זה אוף שיר קטן. This is the time broadcasting service. האזינו לכל ירושלים. אנו פותחים הערב את השידור העברי הראשון. התחילו השידורים, לא לכולם היו מקלטים כמובן. לא לכולם היה חשמל. במשפחה שלנו, תקופה מסוימת היה חשמל, עברנו דירה למקום בלי חשמל. אז אין רדיו. ובכלל לשמוע עברית ברדיו. דברים שאף אחד לא הכיר אותם. בכל ירושלים אני מדבר. במקום שצחי התחיל את הקריירה. זה הייתה, אני חושב, שנת 38. והייתי אצל חברים, פתאום שמעתי שהם אומרים, אדון לוברני מחפש ילדים לתוכניות נוער. והתחילו להזמין אותי באופן קבוע להשתתף בתוכניות הילדים. הייתי משתתף בתור שחקן בתסקיטים. ומה זה תסקיט? תסקיט זה נקרא מחזה קטן לרדיו, שיכול להימשך גם חצי שעה, שיש שם, נניח, יש איזה אבא ושני ילדים, מדברים, נוסעים. מחפשת את האדון, גברת מילן? קופר. הבהלת אותי כהוגן, לא הבחנתי בך באבלה, ראית אולי את סר וויליאם? רדת, רדת. משהו לא בסדר, גברת מילן. אם עכשיו אני לא מוצא אותו, תצטרכי כבר להודיע למשטרה. אני זוכר כילד משנות ה-40, היית לומד את הכל דרך תסקיטים. איך נוצר העולם, מה נשמע באפריקה, הכל בתסקיטים ככה, מדברים שני תושבים על העצים וכל מיני דברים מהמין הזה. על קרן אורלי, את יחידה לי. שלום. מה הכרת אותו? זה הכל התפקיד. זה הכל התפקיד. וואי וואי. אני לא רוצה לדעת בכלונות. איזה תמונות? מה, את חייבת להיות בתמונות? מה זה להיות בתמונות? לא, לא, אני לא שייכת. איך את רוצה שייכת? חייבת להיות שייכת. שייכת לאהבה. והגיע רגע האהבה בתוכנית. הייתי בת 16, שהכרנו בצחי בן 18. כל אחד הכיר אותנו. בכל מקום שהיינו, כן. צחי היה נוצץ ואני הייתי עייפה, אז זה היה בסדר. מה זה, מכתבים שאבא כתב? שירים שאבא כתב? כן, משהו זה שגרון. תראה, זה היה זמן העוצר הבריטי באותה תקופה, אז כל יום קיבלתי מכתב. מאבא? מאבא, שיר, סליחה. כל יום זה היה שיר. את יכולה לקרוא איזה שיר אחד שהוא כתב לך? שיר שאת זוכרת אותו באופן מיוחד? אני לא זוכרת שום דבר. מה זה? מי זה חומק לסדרה? זוג חדש, מבויש, מבולבל, זהו גיל אהבה ראשונה. אחותי באה וסיפרה שחברה שלה אמרה שהיא ראתה אותי ואת צחי הולכים יד ביד, ואני הכחשתי את זה בכל לב. אבל אף פעם לא הייתי מיודע בך שיש את כל המכתבים האלה. הנה, זה אתה יכול לתת לו בחזרה.
אני רוצה להראות לך משהו. איפה גנבת את זה? אתה גנבת את זה. זה איך זה מנגינה. נו. שם בגימנסיה אני מזייף ליד הבריכה, שם התאהבתי בך לזוהר החמה. שם בגימנסיה הדבר קרה, שם נלכדתי ברשת ארבע. אני רק יכול לעשות לך לשיקה אחת, לא יותר מזה. עושר ליבי יציפני, עולה הוא על גדותיו, מי יתנני לידך עכשיו. חפש לוחש הייתי לך, מספר מילים פשוטות רכות, חומד, אני אוהב אותך, אהבתי לא. נו, מה אהבתי לא? תימות, תמות, תימות. תימוג. תימוג. נו, עומדים כבר ממש בחופה, הנה כל הקרובים, גם הבוס. כבר הרב ממלמל הכתובה, רק שלא אפספס עם הכוס. המשימה הבאה היא באמת איך להצליח בחיים. אם רק תבואי בחמש אתן לך פרח. יצחק שמעוני, שלום רב לך. קולך המשקר מעל גלי האתר הוא שהציף בליבי את אש הכתיבה וההשתפכות אליך. הוא נסוחת שיכרון נשקע במצולות העושר הרגעי. לוח ידעת, איך ישבתי במה? אני יודע לקיים איתך שיחה ארוכה ובלתי נשכחת, לפחות עבורי. לפגישה המקרית בינינו היה לה ריח נעים, ריח ניחוח, מעין בוסם ארומטי. מימיי לא חשבתי, אף לא ציפית, שאוכל לפגוש בך פנים על פנים. האחלתי להשמיע את השיר מתוך הסרט במעגל, לקריין בעל הקול הנפלא והמצודד, יצחק שמעוני. בקשתי השנייה היא... מגיעים הבוקעים המקלט הדומם, וקולך רווי קסם הוא, וכל משקר ומעודד, שלא יכולתי לעמוד בפניו, נכנעתי לו מיד. ממה ריצתך, שושני. השושנים, השושנים שבידי. חידון מוזיקלי, בגיל 27 כתבת אותו. איזה גיל? 27. אני אשאל אותך, אתה תענה. החידון הוא אישי וייערך בשני שלבים. השלב הראשון כולל חמש שאלות. מהי היצירה? יש לך חצי דקה לענות, אם תאמר תאמר האור, ואם לא תדע, תדלג הלאה. מנה שלוש ערים שבהן נערכים פסטיבלים מוזיקליים בכל שנה. האחת בשוויץ, השנייה בסקוטלנד והשלישית באוסטריה. באמת? בשוויץ... אתה יכול להגיד עבור אם אתה לא יודע. תן לי שוב את הארצות. התחלתי ולכן אסיים. מנה שלוש ערים שבהן נערכים פסטיבלים מוזיקליים בכל שנה. וסקוטלנד זה בעיר שהיינו באדנברה. נכון. עכשיו מה יש שם עוד? אחד בשוויץ? לוקרנו. לוצרן. נכון. בסדר, נכון, נכון. והשלישית היא? איפה היא? זמנך עבר. מהי המילה השלישית בשורה 7 בעמוד 336 בספר עלובי החיים? ללכת. נכון. מתי אירה האירוע? 1954. נכון. איפה בדיוק באותו... כי קוויבק. נכון. מי היה... ריצ'רד ברטון. נכון. מתי אמרו... נכון. מי היה האי... נכון. בורודין. לא הספיק לסיים את כתיבת האופרה הנסיך איגור. אחרי מותו... קיבלו על עצמם שני קומפוזיטורים בני ארצו את תפקיד השלמתה של האופרה. את תוכל לקרוא בשם אחד מהם לפחות? רימסקי קורסקוב. גאון, גאון, הצלחת. אוף, את שאלית על תשובה. איך חיברת? הכל העתקת מהאנציקלופדיות ככה שזה. גם אני יכול לעשות את זה. תעשה לדעת. לא משהו, לא משהו. בשנים של החידון המוזיקלי. איזה שאלות אלה? לקרוא אותם אי אפשר. איזה מין שאלות, בחייך, בחייך איזה שאלות אלה. אתה נותן את זה היום לבן אדם בן 30. למה? כמה, מי למה? יכול לקרוא ספר כזה? היו לנו כל כך הרבה אפשרויות לאימוץ, למה העלת לדווקא אותך? בזאת, מסתיים השיעור שלנו בנושא המוסיקה. כל אחד מכם ידבר עכשיו בפזמון קצר, המלצה משלו, המלצה טובה. לנשיא קצר, בבקשה. בבקשה. לפני
מבקש תשביע ממשלה, הקשב לעצתי, אל תתבאס אם עובדים עליך בצילום הקבוצתי. גם אם פרץ יעשה קרניים ומופז יחשוף את התחת, יש בחירות בעוד שנתיים ושוב תצטלמו ביחד. זה רמה של גן ילדים מפגר. כל אחד ייתן את היד, נשב על המרפסת, כל אחד יעלה למטה ויצרק תופסת. אם היית עוד איזה שיר, מה היית עושה שם? איזה שורה היית עושה שם? אתה יודע כמה שעות הם עבדו על זה? זה כל הבדיחה. שלום רב לכם. כרגיל אנחנו מקווים להפלגה נעימה בסירה שלנו, ונקשור הפעם את שתי הסירות לזו בצד זו. בסירה האחת שאול ביבר, מר אלמגור. אני מוכן לספר סיפור אחד, דווקא שדיברנו בטלפון לפני כמה חודשים סיפרתי לך, וזה סיפור שנחת, דבר שנחת. הלו, אני הייתי סטודנט צעיר, ובאמת אני חייב לך, חייב לך את הערב לי במידה רבה, כי הייתי פזמונאי כבר, אבל אתה אני זוכר אז אמרת לי בוא, ואמרת לי אפילו בוא קודם לניסיון, עשית לי אודישן. יום אחד אני נכנס לצחי בבוקר, אני בא אליו ואני רואה שהוא מדוכדך. הוא באמת פסיה, פעם לא ראיתי את צחי במצב רוח לא טוב. אני אומר, מה קרה? הוא אומר, דן, אתה לא תאמין, אני היום בן 30. הוא היה בן 30, אני זוכר כי זה בדיוק היה, לא עכשיו אנחנו, בן 30. ואני זוכר, הסתכלתי ואמרתי, אני הייתי בן 21, אמרתי, בן 30 ועוד נראה לא רע, ועוד מדבר, ועוד כותב, זה היה גיל מופלג, אבל הוא תפס דיכאות, זה היה יום ההולדת ה-30, שהיה בדיוק, היום לפני 50 שנה. הצוות נשאל מה הוא מייעץ לשופט ספורט מתחיל. שלום, אם זה שופט לכדורגל, העצה היא שימשיך לעקוב אחר השערים גם אם במגרש מוכרים בלבד. הלו, השלושה בסירה זה פיתוח של שטות מאמריקה. באמריקה הייתה תוכנית ששם שאלו שאלות רציניות, ואחד בצוות היה ליצן, והוא ענה תמיד off the beaten track. מהו שיא הכיף? בחורה בעלת הכיף. מי היה החקיין הראשון שקיבל פרסומת מהתוכנית? צדוק סביר, עד היום, צדוק סביר, עד היום. עוד קיים. הנה הגיע. שאלת אם הוא כאן בארץ איתנו? צדוק סביר. הרגע דיברנו עליך. הרגע דיברנו עליך. אתה זמר של אדם איזה צד. זה האיש שאני חייב לו את כל מה שיש לי בחיים. לא העברת לי את השלומים בזמן העברות. הפסקת. כי גם הפסיקו לשלם לי. ועכשיו ספן אורח, צדוק סביר. Oh, Dollar, this is Liz Dollar. It's so nice to have you back where you belong. צדוק סביר מחכה כמה וכמה זמרים ישראליים. אני אעבור בין הקהל ואנסה למצוא זמרים כאלה שיש ביכולתו לחכותם. טובה פירון. טובה פירון, בבקשה. איתנו נפרדנו פתאום. היה תחילת תקופת הטרנזיסטור. לא היה, קראו לזה דור הטרנזיסטור, אבל לא היו, היו מעט טרנזיסטורים, אבל באמת בשבת בים, אנשים עמדו, ישבו מסביב למקלטי הרדיו הקטנים, מי שהלך לים, כי לא היה, והיה נעצרת, התנועה הייתה נעצרת, לא היו גם, לא היה רדיו במכוניות, אנשים הלכו, רצו הביתה במדרגות. איך הלך מאיתנו דן בלי עזרה מוקדמת? זה לא בענייני האומה. נפלה כותרת ראשנו, נפלה מלא נער רבק, תמיד חשבת רק על עצמך. הטיימינג שלו זה לא נורמלי, יודע לחכות הצחוק האחרון גובר ואז הוא מרביץ. שלום חביבי, שלום, תנוח בשלום, לא הוריד את הארון, תעבוד שם יא ינקל, זה לא בית קברות של ישראל.
זה הומור שתופס גם עד היום. כן, לא ספק. לא, חלק, כן. עובדה שאותי, אני שאני שומע לא בגלל שזה אבא שלי, יש דברים שמצחיקים אותי עד היום. אתה גדלת במקום אחר, אבל הנוער של היום... זה מחזיק עד היום, קטעים של דם בן עמוס למשל, מחזיקים עד עצם היום הזה. יומן של הילד והכללות, כתב הנהגים. אנחנו לא שומעים את זה על שפת הים, אנחנו שומעים את זה בבית, ואנחנו נהנים. היינו מוזמנים לכל המסיבות הכי גדולות. ספרי לי מה זה מסיבות גדולות של פעם, מה זה היום מסיבות? למשל לדיין, דיין הזמין אורחים, אז אנחנו היינו בתוך זה. ואיך מסיבה כזאת נראית? הייתה מסיבה במלון המלך דוד, כבר עם שמלות ארוכות וכו' וכו'. היינו מוזמנים. כל פעם שאני הייתי, בלי שום בושה, מישהי נכנסה לו לתוך המכנסיים כמעט, ומחבקים וזה ושם, ואני עמדתי, אני לא מכירה, אני, וגם, אני לא, חשבתי שזה לא בסדר, כן? אין שום, קוד של התנהגות, אלא רק לפי החשק. וצחי יותר הושפע מאחרים, הוא לא, אני לא חושבת שזה היה בו, הדון ג'ואניות. יותר נכנסו אליו לתוכו, והוא לא ידע להגיד לו, או שהוא לא רצה להגיד לו. אני לא, אף פעם לא דיברתי נגדו, כי איך להגיד לך, ראשית חשבתי על, על הדברים עד הסוף, ושנית, אני כבר לא אהבתי אותו. הייתה איזה, היה משקע כזה, ש... זאת אומרת, הכבוד נפגע. איך לי, שאני כזאת וכזאת, איך זה קורה לי? מה, אתה לא רוצה לשאול לך עצל טובה? זה לא מעניין אותך? מה אתה חושב, ריבונו שלה, מה אתה חושב? מה, טובה לא חלק מהחיים שלך הייתה? מה, לא הייתה? אין כלום? שום דבר? לא. למה לא? למה קובה? למה כי קל לך? כי אתה קל לך במקומות שקל לך, אתה בשמחה שם, נגדי, שמגדי. מה, אתה הראשון שמתגרש? מה, אתה הראשון שיש לו זה? מה, כאילו, מה יש פה? מה קרה פה? היא כבר מתייחסת לזה כבר, אתה יודע, ממשיכה, חיים ממשיכים וזהו. מה נורא כל כך? מה, כי לא היית שם הכי נחמד בעולם? כי לא היית אידיאלי ונפלא ונהדר? והאבא אולטימטיבי, זה מה שמפריע לך? לא, באמת. לא נעזור לנגדי. לא, אני שואל אותך שאלה. אתה לא, אל תענה, אני שואל, אתה לא חייב לענות. דבר אחד היה, חסל פרק. נגמר, הספר סגור. במשרד, על שולחן התמונה. האישה והבן הקטן. אך ליד מכונת הכתיבה, מזכירה, צעירה, כמובן. אולפן מספר 3 בירושלים קשור עתה ל6 נקודות שידור. בכל אחת, מנחה או מנחה, ושניים מן הפותרים הקבועים של החידון המוסיקלי. שניים בירושלים, שניים באולפן בתל אביב, שניים באולפן חיפה, צמד פותרים בכפר מנחם, שני מתחרים בגבעת חיים. האמת, אני זוכר מאימא, המקום לא השתנה במילימטר מהתקופה הזאת. כמה זמן היית פה? תן לך דוגמה, היה מזנון ידוע פה, איפה הכרתי את אמא שלך במזנון? עכשיו המזנון הוא פה באחד הצריפים. איזה צריף? בבניין שאנחנו נגיע אליו, ששם האולפנים, שם למטה, בקומת הקרקע, שאחר כך היא הפכה להיות מחסן טכני, שם הייתה מסעדה. ושם הכרת את אמא? כן. מה זאת אומרת הכרת? ראית אותה וקרצת לה? מה? לא, שם אני שמעתי שיש איזו חתיכה חדשה. אז מישהו אומר, תשמע, יש פה איזו חדשה שהיא הגיעה. והיא, ראית אותה כבר? וזה... ונתתי הוראה להביא אותה אליי.
ואז ישבתי לבד ליד השולחן. מה זה הביא אותה אליך? שיקראו לה, היא הייתה פה עוד חדשה, ואמרו לה, זה אחד מהמנהלים פה קורא לה. את הלכת יודעין שאולי יהיה ביניכם מה, כאילו, או שסתם... פתאום, אני לא שמעתי עליו אף פעם בחיים שלי. הוא אמר שהוא לא היה ידוע, אולי היה... כן, אבל אני לא כל כך... ידעתי אולי, אבל לא... לא באתי בכוונות כאלה. היא נכנסה למקום, ואני קיבלתי מכת ברק. כמו שאתה יכול לתאר לך. ואז, באז חיי השתנו. לטובה או לרעה? רק לטובה, אחרת איפה היית אתה? אהבה ממבט ראשון? לא? לא פתאום. מה, הוא היה נשוי, אני בחלום. רגע, את יודעת שהוא היה נשוי? כן, הוא היה חתיאר בן 34. רגע, ולא הפריע לך שהוא נשוי? שהוא היה נשוי? אני יודעת, זה הפריע לי. זה לא ענייני היה. תנה. לא, מה שלומך? תודה, טוב לראות אותך. אתה עוד פה? אני עוד פה. לא ראיתי אותך איזה שבוע. שלום וברכה. שלום, זה יוסי. התקליטים זה כל עולמי. מעבר לעצם היותי עורך מוזיקה, מה אתה אומר? מה שמך? סימון דוויק. סימון דוויק, שלום לך. שלום. בוא נלך אולי למחשב, נראה אם נוכל למצוא את התוכניות של אבא שלי. איך לכתוב מחזה מצליח? מערכון. מערכון מאת שי שמואל. מבצע יצחק שמעוני, זה בסידי חיי אדם, סיפור מוזיקלי. כן. יוסי, אתה יכול בבקשה 18641? כן, אתה יודע מה יש פה? פה יש שני דברים מאוד ידועים. אחד מהם זה שיר הפטנטים. שר את שיר הפטנטים. אורי זוהר. נכון. והזמר, בהופעת אורח חדשה, הוא בעל רקע רב מאוד בשירים. זה מתח. והרי הוא לפניכם, הכישרון הצעיר העולה, אורי זוהר. לא מדינה נתחת, לא משק מפוקפק, הארץ מתבטחת בצעדי ענק. זה עסק יסודי, מספיק עם סנטימנטים. הראש היהודי ממציא לנו פטנטים. איך אתה עם אורי זוהר? תראה, היה לי די הרבה קשר איתו, כי... בין היתר למשל, שהוקלטה כל סדרת לול. אז אני הייתי האיש מטעם רשות השידור שבא לשמוע את כל מה שהם עושים לפני שהתוכנית אושרה לשידור, כי אף אחד לא ידעת מה הם יעשו שם בלול. כתוצאה אולי מזה, היה לו שיגעון הדיאטות, למשל 30-40 יום, לא אוכלים, רק שותים, זה כל מיני שיגעון. ובסוף בא השיגעון הדתי, זה לא הייתה הפתעה לדעתי לאף אחד. לא הפתיע לך שהוא חזר בתשובה? לא. אחרת יכול להיות שהוא היה עד היום בבורמה באיזה מקום, אבל זה לא... אני אומר לצחי שהוא אומר, הוא אומר, צחי, אבל לכן הטבעי שלו, זה לא אי אפשר לקחת ממנו. יש לך פה שיר, הנה שיר, זה היה עוד, אם תלך ל-14, אז תשמע את השיר של ריקה זרעי, כשבעצם... היא עוד לא הייתה מוכרת, כזה אומרת. תגביר קצת. פרימן. הוא צוחק. אל הלל ינשוף. צחי, יש לי שאלה. כן, בבקשה. אתה היית כאן מנהל הבידור בכל ישראל? אני הייתי ממציא הבידור בכל ישראל. התחילו החידונים הראשונים. והיו פרסים? כן, היו פרסים יפים. לפעמים זה היה תקליט, לפעמים זה היה ספר. אני יכול להפתיע אותך ולומר לך שאני היום עורכת מצד הפזמונים, ועד היום אני מחלק דיסקים. אז ככה זה לא השתנה הרבה. אז אתה רואה, נו. גם כשהגעתי לטלוויזיה, היה שם מקבילית המוחות.
מה אתה חושב היה הפרס למנצח? הפרס שיונק למנצח הוא תמונה של הצייר מאיר פיצ'חת זה. תמונת הפרס משקפת את סגנונו המורכב ובהומור המיוחד לו. אבא. כן. תגיד, אתה מבסוט מהרדיו? תראה, לפי דעתי, הרדיו נפח להיות רדיו של חדשות. זה שירו בזה ברכה, אני חושב שהלכו לשיטה האמריקאית, שבעצם אומרת, החדשות זה העיקר, והפרסים זה במקום שני, פחות או יותר. ולא הלכו במודל הבריטי. במודל הבריטי, תוכניות הדרמה ברדיו של היום, עולות על אלה שהיו לפני 30 שנה. כי רדיו זה לחוד, וטלוויזיה לחוד. אתה צריך לנגן להם. שלום. אנחנו לבפנים, אני באתי עם אבא שלי, יצחק שמעוני. אני באתי עם אבא שלי, יצחק שמעוני, יש לנו אישור כניסה. כן, אבא שלי היה מנהל הטלוויזיה, אתה יכול להיות רגוע. אוקיי. ביי. ראית חביבי? קצת כבוד. אחרי מלחמת ששת הימים, פתאום החליטו שיש מקום לטלוויזיה, שקודם נעצרה שנים, וזה השקפת עולם שהטלוויזיה היא לא, לא טובה ולא חשובה ולא מחנכת ולא שום דבר. בין המתנגדים לה היה באופן חריף מאוד בן גוריון, אישית. ובמובן שהיה אישית מתנגד, אז זה כמו שבע ממשלות ביחד. אבל במלחמה ראו שזה כבר לא הולך. קודם כל התחילו לקלוט פה טלוויזיה מירדן. ואמרו, זה לא יכול ללכת. אז אמרו, אתה יודע מה, אנחנו נתחיל קודם כל בשידורים לסביבה בערבית. דבר ראשון שהצליטו לה... להקים זה את השידורים בערבית בטלוויזיה. צחי, אתם יודעים, היה האיש החמישי בצוות הקמת הטלוויזיה. מדוע? על הטיקט של שמישהו יחשוב גם על עברית. הוא ישב כמועמד, כאחד המועמדים. היו המון מועמדים לידיעתך, שלא תהיה לך טעות. אתה צודק, היו 30 מועמדים לפי דעתי. כולל מנהלי תיאטרון. כן, ואז נגני נכנס ועשה עבודה. זה הדינוזאורים של רשות השידור. זה דינוזאור ברשות השידור? זה נגני וחגי וצחי, זה אנשים שבעיניי הם אבות השירות הציבורי, שירות השידור הציבורי של מדינת ישראל. דינוזאור, עוד לא שמעתי עליך שאתה דינוזאור. הושמדנו משך הזמן כולנו. ערב טוב. ממשלת אלג'יריה התכנסה היום כדי לדון בגורל המטוס החטוף. בלונדון ובפריס הוצגה השבוע אופנת הסתיו. נושאים אלה ואחרים נגיש במסגרת המגזין הראשון של הטלוויזיה הישראלית. שלום. זה כנראה יהיה ביום רביעי. הלו! הלו! שלום, תשתלבו, שיום מסוים. שלום. מה נלבש בסתיו? קצר, ארוך, בהיר, כהה, מיני או מקסי? לשרי רז יש כמה תשובות על שאלות נוקבות אלה. הנשים תלבשנה בסתיו סמלות מכנסיים, חליפות מכנסי ברמודה, כובעים, ברטים ותרבושים עשויים פרווה, ארוכות בכל האפשר. הדוגמנית הבאה הציגה סמלת ערב שחורה בעלת מחשוף. גם פה דור שבעצם צמח על כל הדברים שאני חלק מהם נכסי צאן ברזל, וחלק שלא היה לכם ספק זבל במיטבו, כן? אנחנו הצבנו את תנאי החדשות ואת תנאי התוכניות ואת תנאי המדינה הזאת מיה לפתף באמצעות כלי התקשורת העממי הזה. ראש ממשלתה לשעבר של מדינת ישראל, מר דוד בן גוריון. היום, לפני 21 שנים, הכרזתי על קמת מדינת היהודים, על אפם וחמתם של אבינו הערבים, מזרח תיכון ולעם כולו. התבוקרנו, התגברנו, והיינו לסמל לאומות עולם. שלום, בילי דה קיד. מה שלומך? טוב, יופי, לראות אותך. אני רוצה לראות חומרים, דברים, תוכניות של אבא שלי, כל מיני דברים מהעבר, אם יש. אם יש מהעתיד, יותר טוב. עתיד לפנינו. אז מה אתם רוצים לחפש? מה, במה חשקה נפשך?
כל הדברים. לחפש, מחפשים את המתנון. מחפשים את המתמון, אבא שלך בזמנו נתן הוראה למחוק את כל הטייפים. אז לא נשאר כלום. אבא שנתן הוראה כזאת? כן, כי הוא היה חסכוני, וזה היה על 2 אינצ'ים, והוא החליט שצריכים... לא מבין, אבל איך נתת הוראה למחוק? א', אני לא מוכן להודות או להכחיש. אני לא זוכר את כל הפרשה הזאת. נו, יכול להיות שאתה נתת הוראה כזאת? אני זוכר שהיו שיחות שאי אפשר להחזיק את הסרטים הגדולים, אלא צריכים לצמצם אותם. אז תראה, קודם כל, אם למחוק את עצמי, מותר לי. רגע, שנייה. אתה שמוכר, שומר פתקאות קטנות מבזק על חשבונות שקיבלת בעבר, אם היא פה מתמוטטת פה עוד רגע, אתה נתת הוראה למחוק תוכניות שלמות, למחוק עבר שלם? בוודאי. פנינו לעתיד. פושע, בקיצור, אתה פושע. הרבה מאוד תוכניות אבא שלך נתן הוראה למחוק. תנדו, עלי כותרת, נשאר לנו כמה דוגמאות. כי רצו להשתמש שוב בחומרי הגלם. הטרגדיה הגדולה של תחילת הטלוויזיה, אנחנו התחלנו מאוחר מאחרים, בשנות ה-60, שפשוט לא העריכו את המוצר שהטלוויזיה ייצרה כמסמך היסטורי. מחקת, מחקת עבר שלם. ג'ון לנון כתוב. שתי קלטות וגלגל. הנה, זה אתה בטלוויזיה. שתי קלטות וגלגל. אומרים לך, בוא, תניע ותיסע מפה. וגלגל זה לא פה. ברבה נבון, אתה מוכן? כן, ברבי שיר. הוא איזה אני מדבר. שמע. אתה יודע, שמעתי במצדה, בבית ספר יסודי. אז תמיד היו, כשהיה ברבה אבא, אז ילדים היו באים אליי, לבית ספר מתחברים אליי, כל מיני אויבים, ילדים ששנאו אותי בשביל שהם יעלו אליך הביתה. אלינו, ויפתחו את הדלת, ותגיד להם, טיקי טיקונץ, בר בקונץ. טיקי טיקונץ, בר בקונץ. והם היו עולים, היית אומר את זה, היו עודים למטה, נותנים לי כפה והולכים. היי, ברבון, רעיון של גאון! אני צריך מעלית. טיקי טיקונץ, בר בקונץ. אני אשרח בזמני, אני חושב, הייתה מפה בכלל. הנה, אתה מתקרב למשרדי. זה המשרד שלך? כן. תזכר איך אתה ויתרת על הכיסא הזה מהר. באיזה שמחה ויתרתי. אבא, בוא נראה איך אתה על הכיסא הזה. בוא נראה, שב רגע, נראה. לא היה לי כיסא כזה, לא... אופה, איזה, איך, אני רואה אותך, וואי. בא לי עכשיו שתנהל אותי. כן, תכין לי בבקשה את הדוח ופיקס הצ'קים גם פה. אוי. למשל, לא היה לדבר כזה. מה תרמת בתקופת כהונתך כמנהל? סגנון. כחצי שנה הייתה משרת מנהל הטלוויזיה פנויה. אתמול מונה יצחק שמעוני מעובדי הוותיקים של רשות השידור למנהל הטלוויזיה, והערב אנו מבקשים לשמוע מפיו על ההרגשה עם המנהל. זה ההרגשה של הלילה אחרי, של היום אחרי, קצת אחרי תהליך של... איזה הריון שלא היה ברור לך אם בכלל יצא ממנו משהו. ואחר כך אתה מחכה מחוץ לחדר הלידה, ואתה לא יודע מה יקרה, ולפתע פתאום נולד משהו. שלום לך. בקשתך תתמלא. 20 שנה לא הייתי בחדר הזה. החדר השתנה. אני יודע, בסדר. מה אצלך, הכל בסדר? ברוך השם, כן. לא. כמה פעמים הצעתי לו תפקידים, הוא לא רצה להיות מנהל.
לזכותו יאמר. יעקב תמיד אמר, יעקב תמיד אמר, אני לא בנוי לזה, לזכותו יאמר. התרבות שלך חסרה. חסרה, אה? תאמין לי, עכשיו לא צריך להחניף לך. התרבות שלך חסרה. מה לעשות? הלשון והסגנון שלך, היום הם לא היו מובנים. מה לעשות? מה לעשות? המילה כאילו לא מובנת לך. לא. אנחנו בדור הכאילו. מה לעשות? כן. כל טוב צריך. כל טוב לך. תודה רבה. כן, הנה בא עוד אחד. אח, יהוד שמעוני, תשמע, תאמין לי. מספר אחת. כמו שאמרתי קודם, התחלתי. לכן אסיים. נו, צחי, בי, איך, למה, איך, מדוע? החליטו שהמצב לא טוב פה. מחזירים אותך. והנה, הסכמתי להתקבל פה את התפקיד לזמן מוגבל של כמה שנים, וכמו בזמן התחלת הטלוויזיה, כל המכרזים בתהילים. נפלא. תשמע, כיוון שאתה נתת לי את האירוויזיון בשעתו בשירותים, יש תקווה שתיתן לי משהו חדש עכשיו, אז אני אחכה בסבלנות. אבל בשירותים? בשירותים! זה אומנם היה שרחצנו את הידיים. כמעט מה שנקרא יד לוחצת יד. לא, לא, קודם רחצנו ידיים. תדוס פואנה. ערב טוב, mesdames et messieurs, bonsoir. Ladies and gentlemen, good evening. This is Jerusalem. תשמע, אני רוצה לקרוא לך שני מכתבים ברצף ותגיב עליהם בסוף. טוב. צחי יקירי, אני רוצה לברך אותך היום עם כניסתך לתפקיד הרם והחשוב כמנהל הטלוויזיה. אני מבטיח לך כל עזרה וגיבוי בפועלך. אני מרשה לעצמי לייחס חשיבות מרובה לעובדה שבין המנכ״ל ומנהל הטלוויזיה שוררים יחסי ידידות ואמון הדדיים, וכי נוצרה מקשה אחת המאפשרת פעולה הרמונית ושותפות בין הזרועות המרכיבות את רשות השידור. ומכתב לאחר מכן. צחי היקר, בתדהמה ובצער אני מקבל את מכתב ההתפטרות שלך. צחי יקירי, מה שלומך? חוץ מהרגליים, הכל בסדר. היה? הראש עוד עובד. הראש עובד? כן. זה העיקר. בוא תשב. שמע, היו לנו ימים יפים ביחד. כמה שנים אתה היית מנהל הטלוויזיה? שנתיים. כן, אנחנו הסתדרנו טוב. כן ולא, לי יש טענות אליך עד עצם היום הזה. אוי אוי. כן, ואתה... הייתי יודע את זה, לא הייתי פוגש אותך. אני בטוח שלא. לא, אבל אני אגיד לך מה הטענה שלי אליך. אני לא טוען שאתה רע לב. לא. בכלל לא. אבל אם אתה זוכר, אתה פנית אליי שאני אלך למכרז. ואני, היו לי הרבה פיקפוקים. אחד מהם היה שחשבתי שאתה לא מחפש מנהל טלוויזיה. שאתה רוצה להיות מנהל הטלוויזיה, ואתה צריך שיהיה האיש שלך, ואמרתי לך, תעשה מכרז על עוזר. האמת מה שאתה צריך זה עוזר. כי ברגע שאתה נותן לי את המושכות, אז המשחק משתנה. כי אם אתה תיכנס לחדר החדשות שתרצה, ותרצה לעבור, אז זה אולי מגיע לך לפי החוק. אבל זה מקטין אותי. ובגלל הדברים האלה איבדתי הרבה מאוד מהאהדה שהייתה לי מקצועית לפני שנעשיתי מנהל. יכול להיות. יכול להיות שאתה צודק, עכשיו קצת קשה לתקן את הדבר הזה. יש אפשרות, אתה יכול לדבר עליי, בכל תוכנית שאתה מדבר, תכתוב עליי מאמרים. אני חושב על זה ברצינות, צחי. זה נובע מהאופי המאוד שונה של שנינו.
אתה בא למזג מאוד נוח, ואתה לא אדם תקיף, ועוד שאני אדם תקיף למעלה. כוחני. כן. כן. צחי יקירי, בתדהמה ובצער אני מקבל את מכתב ההתפטרות שלך על עלילות עבודתנו המשותפת ורגשותיי כלפיך, עוד אכתוב לך בתאריך מאוחר יותר. לא כתבת מעולם. ולמותר לציין כי תאריך הפרידה, ככל שהוא מכאיב, לא צריך ולא יכול להעיב על חברותנו הטובה, שהיא אחד הנכסים החשובים שרכשתי בעבודתי ברשות השידור. פתאום הרגשתי שאיבדתי אותך. זאת אומרת, חלק מהדברים האלה זה כתיבה יפה, זה טוב להדפיס גם בתור מאמר וזה סיפור, אבל אין מאחורי זה הרבה. יאז, אבל זמן רב, ככה שאל תכעס עליי. לפחות אתה יכול להשאיר לי את זכות הכעס. זוכר את התוכנית הזאת? בקושי אני נזכר בה. כל הנידונים למוות. ערב טוב. הפעם תוכנית מיוחדת. התוכנית לא מתחילה בשלום, אין שלום לכל הצופים, ישר לעניין. אין, כתבו לך בעיתון שזה קצת חסר רגש. נכון? מישהו כתב את זה? כפי שאתם רואים, התפאורה חדשה, אבל הקורסה, אותה הקורסה, והמשתתפים יעברו אותו הטיפול. בתקופת איזו מהפכה פעל הזרם הקונסטרוקטיביסטי באומנות? לא. הזרם האומנותי במהפכה הרוסית 1917, איזה מלך היכה סרגון ולקח כס מלכותו? עבור. איך כולם בלחץ פה, כל מיני צורים? שמו של השיר המוכר כדובי דובי שן. עבור. פתאום אתה לא יודע, זה לא נעים. אם אתה לא יודע, איזה מביך זה. אקדח אוסטן, נכון. הוא באימה, הוא באימה, עוד רגע מתעלף. הוא עוד שם מתמוטה את הבן אדם. אין לך אחריות עליו, אני לא מבין. תראה את הבן אדם, הוא עוד רגע, המיקרופון, הכל רואה אצלו. כן ירבו, כן יגבו. עבור. ולכן לא הייתי רוצה לומר אפילו שהתחלתי לסיים. התחלתם לכן לסיים. המשפט הנצחי. אבל הדוגמה פה היא לא טובה. לא משנה, אבל תגיד לי איך אתה. ביום, יום אחד אתה תלך לעולמך, צער לי צער עמוק. לא תהיה ברירה, אין מה לעשות, זה קורה. מה יזכרו אותך? לא יזכרו את שלושה בסירה אחת. לא יזכרו את כל התוכניות, לא שהקמת, לא שעשית. מעניין את האצבע השמאלית של כולם. יזכרו, התחלתי ולכן נסיים, ויזכרו את האירוויזיון. זה לא מפריע לך שזוכרים אותך בגלל דברים כאילו שהם כאלה שולים? תראה, אנחנו בני חלוף. היום פה, מחר שם. כשאני אעשה הלאה, ננסה להצדיק את עצמי גם שם. תודה, ערב טוב, ולהתראות אולי במשהו אחר. סוף סוף תוכנית ברמה. ועכשיו, ל-1,000 שקלים, נוכל להתחיל לשחק. תראה, איזה הבדל. שמנהיגי שבטים אינדיאנים... מבחינת אולפן, לא יודעת אם מבחינת אולפן. איזה הבדל? א', להשם מקרב, ב', שתות ערק, ג', לשחק קלפים, ד', להזמין טייקווי. איך יום להזמין טייקווי? א', להשן מקטרת, והגענו ל-1,000 שקלים, ובואו עכשיו... ויש 10 שנים אחורה. למה? כי זה לא חידון ידע. מה זה? אנחנו שואלים שאלות רוני? לא, לא. שאלה אם לשאלה, לתשובה, יש איזשהו טעם, או שזה מה שקוראים טריוויה, שבעצם לשאלות לא מוסיפות לך כלום. שאלה כמו מי שר את השורה ללופה מופה בשיר צ'ופה, אין לזה מקום בתוכנית. מה? אני לא מבין את הבעיה שלך בתוכנית כזאת. הבעיה שלי שחצי מהשאלות פה לא יצריכו להיות פה. והזמן גם הוא עושה את שלו. ממש לא נורמלי. שלום. ההתערבות שלנו. יופי. שלום. שלום וברכה. בסוף. ניר היום צריך להגיע. הגיע כבר. הגיע, נו, והכל בסדר. בני חמפו. הודיע לי שהוא הגיע עם שחר. יש לנו נכדים. שנוסעים בעולם, מה אפשר לעשות?
אני אגיד לך דבר אחד, מה שקרה במשך הזמן, שנינו רזינו מאוד. אחרי שנפרדנו סופית, זאת אומרת בדירה, שצחי יצא מהדירה, אז הוא חודש נעלם מכל המשפחה. אני לא יודעת מה הוא עבר אז, כן או לא, ומההורים שלו ומכולם. והוא חודש שלם נעלם. ובעיקר בגלל זה שאני בן יחיד. הוא פחד גם איך ההורים שלו יגיבו, כי... אתה לא רציתי הרי שהם ימותו לי, או שאבא שלי פתאום ימות. למה אף אחד לא מסדר לך צברונים? זה החן שלנו, אבל. זה נכון, זה לא מפריע. בגיל שלך זה בכלל לא מפריע. בגיל שלנו כן. אני הייתי צריכה לחשוב מה אני רוצה. לזרוק את כל העבר ולהגיד הוא לא קיים וכולי, אבל יש לנו תוצאות, יש ילדים. והילדים אני לא רוצה שיתגרשו, ואני לא רוצה שהם מראש יחליטו שחיי משפחה הם לא טובים. הגשם הולך וקרב. מרגישים זאת בכל הפרקים. קשה לחופף את הגב. היכן הם ימים רחוקים? רוצים עוד לרקוד קצת מיינקים, אך האיש יס לכל הרוחות. אסי שימוני, איפה אתה? טוב. אני בא עוד כמה דקות, אמר הכל, מדמי הליל. מה עשית לי? אתה יכול להסביר לי? מה אני אשם? אבל אתה גבר לעניין, אני חייב להגיד לך. אני לוקח בחשבון את כל מה שעשית בחודש האחרון, וכל מה שירד לך על הראש, אישית, משפחתית, מקצועית, אני מוריד בפניך את הכובע שאף פעם אינו על ראשי. דבר. קיבלת דואר. חסר טעם, חסר טעם, חסר טעם. לא דרוש. האמת. תראה, התרגשות שלי היא מוזרה מאוד. אני עשיתי. היו לי תוכניות עם מאות אנשים, באולמות גדולים. אני ידעתי מה אני הולך לעשות, וזה היה תלוי בי. אני הייתי, לא רק בי כמובן, אבל הכל היה תחת הקונטרולה שלי. אם משהו התחרבן שם, אז אני הייתי אשם בדרך כלל. פה אני בא לדבר, שאני לא יודע לאן אני נכנס, אני לא יודע מי יהיה שם. נחייב ונראה? נחייב ונראה. יש לך דם באוזן. כן, זה טעות בגילוח. אתה יודע מה, אתה ואן גוך? כן. כן, אני אביא משהו לנקות את זה. מה זה? איך אתה הגעת לפה? זה לא גילוח, אתה... בגילוח, ניסיתי להוריד את השערות שם. הזמן, הזמן, הזמן. היום יש לי מצב רוח רצחני. למה? לא יודע למה. איך זה התבטא עד עכשיו? כל אחד שאני אדבר איתו, אני ארצח אותו. נמצא בו רק את החסרונות שלו. היום? כן. חשבתי איך זה יצא, האם זה יהיה בכלל נחמד. האם זה יעניין את מישהו בכלל. לעזאזל הבריאות. העיקר, העיקר שחיים. איך זה כשעזבת, הרי עזבת את הערוץ, היית בפנסיה, זה החזיק אותך עוד שנתיים. איך זה היה בהתחלה להיות בעצם כאילו חיצוני לכל הדבר? יכלו להגיד לי, תוכניתך X כבר עבר זמנה, אל תציע לנו שום דבר חדש. תציע לנו, זה לא שמעתי. זאת לא שמישהו אומר, תשמע רגע אחד, אנחנו לא מדברים עליך בתור מנחה, אולי יש תוכניות שאתה כבר מבוגר מדי להנחות אותם. רעיונות לתוכניות. לא, לא פנו אליי.
נכון. נכון, ערב טוב, אתם במקבילית המוחות, תוכנית הגמר בעונה הזו, באגף ה... איך הזקנה? ספחת. לא זקנה בתור זקנה, אני לא... הנקודה היא שהזקנה היא גם תהליך מסוים של התפוררות, אבל אתה לא מודה בו. אז אתה אומר ככה, או, קשה לי ללכת, תודה לאל שקשה לי ללכת ולא דברים אחרים. מה היה עם זה וזה וזה? אתה פתאום לא זוכר, אומר, אז מה כאן הזיכרון? או, הזיכרון פתאום כבר בוגד. איך אני לא זוכר את שמו של ההוש, היה פה. רגע, למדתי לפני יומיים את... מתחיל תהליך ההתפוררות. וזה הדבר הכי מסוכן. אתה מנסה להילחם בו, אתה מנסה לעשות מאמצים רוחניים, לעשות את זה, לחשוב על זה, להיכנס למחשב פה, לחפש שם, להסיק את עצמך גם בדברים שבעצם מהצד, איזה איש צעיר היה אומר, מה הוא עושה? אבל הוא עושה את זה כדי להישאר במיטב כוחותיו. אבל על שכל למשל, אתה מזהה שהוא קצת פחות חד. מה שאני יכול להגיד לך, שאני עדיין חושב שבתחום הזה עוד נותר לי זמן מה. בסך הכל, החיים היטיבו איתי. עשיתי דבר, אחד הדברים שאני אהבתי לעשות, אני לא חושב שיזכרו אותי הרבה שנים, אבל לכל מיני אלבומים, אני בטח תהיה איזה תמונה שלי, תמונה קטנה שלי פה ושם, ולא מעבר לזה, וגם השכחה דרך אגב, היא הישג בפני עצמו. זה אני. פיפי, עשית לפני? שלום, נעים מאוד. אסי. אסי, יש כבר אחד. כן, אני יודע, שמעתי בחוץ. אנחנו מגיא פינס, אתה מכיר? גיא פינס. כן, זה אחד שעובד בזה ערוץ לשכח. יפה. תדע לך שאתה עכשיו, אני כבר שומע את נימת הלגלוג על הדור הצעיר, אבל אני בילדותי צפיתי במקבילית המוחות. צפית או צפת? למה אתה אומר ככה? אני זוכר את המשפט שלך כאילו אמרת את זה אתמול, אני חיכיתי לתוכנית רק בגלל המשפט הזה. היית אומר, התחלתי ולכן אסיים. שמו את המם. אתה מופיע גם בתוכנית חיקויים באיזה מקום? לא. אתה בעצם היית, לא יודע אם אתה מכיר את האנשים של היום, אבל אתה היית בעצם הנינט של פעם. נינט של פעם? קומפלימנט יותר טוב מזה לא יכולת לתת לי. מי זאת נינט? די, אתה יודע מי זאת נינט. זה בדיוק שאני יודע. זה מדהים שאתה יודע, אתה יודע, כי ציפיתי באמת שתגיד לי שאין לך מושג מי זאת, אבל כולם יודעים. יש נינט יותר ידועה, זה נינט דה בלואה. מי זאת? תלך הביתה, תפתח את הספרים, תשקיע קצת מאמץ. לדור שלך הבעיה היא שחלק מהדברים באים יותר מדי בקלות. אתה גם חושב שלדור שלי יש ספרים בבית, שזה דבר מקסים. יש לכם בוודאי לספרי קומיקס וכאלה. בישול. בישול. טוב, זה אין לנו. אתה, נגיד, אתה רואה ארץ נהדרת, אתה רואה? זה כולם רואים. לא תמיד. אבל אם אני אומר לך, נגיד, שאתה פתט, אתה יודע מה אני מתכוון? מה? פתט. לא. OMG. לא. תגיד לי, מה עם כל תרבות הריאליטי? אתה עוקב? אני אוהב את התוכנית עם סטארים שלא יודעים לרקוד, כי אני נהנה לפעמים לראות איך הם לא יודעים לרקוד. וואלה. אני יודע, בדרך כלל אוהב שחייני כדורגל שרוקדים. אז אתה בעד בוני בעונה הזאת. כמובן. תקשיב, אתה מגניב. אני חשבתי שאתה, אתה יודע, ערוץ הראשון, ארכאי, מיושד. אתה מגניב. אתה אמרת. למה לא רואים אותך יותר בטלוויזיה? לא מזמינים אותי, כי אני כבר קשישה, בישה ואין אפרישה. זה צריך להיכנס לארץ נהדרת. יפה, תכניס. תגיד לי עוד פעם. לא זוכר. רגע, רגע. אם אנחנו עכשיו, אם אני עושה סטארט-אפ, אני משכנע פה אנשים להחזיר את מקבילית המוחות, אתה חוזר להנחות? יכול להיות, אם יתקבלו התנאים שלי, ואני לא מתכוון לכספיים. אז איזה תנאים? מבנה התוכנית, אופי התוכנית, שינוי התוכנית, הרכב התוכנית, מועד זמן התוכנית, והאפשרות לבצע שם דברים מעניינים חדשים שעוד לא היו בתוכניות האחרות. תגיד לי, כשהיית בתקופה הזאת, שמקבילית המוחות והכל, היית, זאת אומרת, היית נערץ, היו לך מעריצים, אנשים זרקו לך את המשפט הזה ברחוב וכאלה? הרבה מאוד. כן? כן. ניצלת את זה עם
מעריצות וזה? כמובן. אלא מה חשבת? שיהיה לך מזל טוב. כל טוב לך. עכשיו רגע, רק תן לנו, היי גיא למצלמה, ממך, אנחנו לוקחים את זה מכל הכוכבים, אנחנו לוקחים היי גיא, ערב טוב. לך על זה. היי גיא, ערב טוב. יש. מי עכשיו אחראית פה על המאפות? עדינה שהינו, אתה מכיר אותה? בוודאי. עדינה עדיין. עדיין קיימת, עדינה שהינו. גם עדקין עדיין קיימת. גם עדקין. יאי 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 אוי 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 ערב טוב כאן נכבד. כן, זאת שוב אותה מנגינה, מנגינה שליפתה את תוכניות חיים שכאלה לאורך יותר מ-30 שנה ברדיו וכאן בערוץ הראשון, ואנחנו חוזרים אליכם. עורך תוכניתנו הפעם הוא אחד משלנו, אדם שלזכותו רשומות רבות מתוכניות הבידור בכל ישראל ובטלוויזיה, כמפיק, כעורך וכמגיש. נדמה לי שזה הזמן הנכון להזמין לכאן את אורח התוכנית, יצחק שמעוני, סחי, בבקשה, נקבל אותו. תענוג גדול, פשוט תענוג, כי אני אוהב את כולם, תמיד אהבתי אותם בעצם. זהו מר בידור אשר המציא, יזם, ידע לסחוף רעיונות לתוכניות בידור ומוזיקה בלי סוף. צחי היה הוזה במוחו הקודח כל מיני רעיונות משוגעים לגמרי, שממש תפסו את הקהל כך. חיים יבין, כאשר אתה הגעת לרדיו, צחי כבר היה כוכב. וואה, ענק. הייתי כמו כולם מהמעריצים, אני הייתי אחד מ-100%. צחי בשבילי היה משרד הקליטה, המורה, קצת אבא. אני לא אובייקטיבי, כי אני אוהב את צחי. יש לו יד אומן, לדעתי עד היום אין פרוגרמר בארץ כמו צחי. אז אתה תבין ש... יושבו, יושבו. אז זה דבר אחד. אסי, אני רוצה להגיד כל אורך הדרך, אתה היית איש שגלגל את התוכנית, שחקר, והמילה האחרונה היא כמעט שלך. שלא הרבה פעמים קורה לדור השני באמת ללכת בעקבות האבא באמת, ולראות באמת את כל התהליך שהוא עבר כל החיים. ולי ממש יצא פה הזדמנות שבאמת קורית באמת ליחידי סגולה, אני חושב, שקורה הרבה פעמים שדור הבנים אומרים, לא הכרתי את האבא. לא ידעתי, פספסתי, ולהתמזל מזלי. יצא לי ללכת עם האבא שלי באמת כברת דרך מאוד ארוכה ולעבור איתו פתאום את כל החיים שלו מההתחלה. ובאמת, יש לי איזשהו עכשיו, פתאום אני, לא שאני מכיר את אבא שלי אחרת, אבל פתאום אבא שלי יותר בהיר לי. פתאום אני רואה אותו יותר ברור. פתאום הפאזל, החלקים מתחילים להתחבר לי. ונגלה בפניי באמת הדבר שהכי חזק רציתי להגיד על אבא שלי, שמעבר לכל ההצלחות, מעבר להכל, הוא בן אדם מאוד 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 צנוע. וזה דבר גדול לבן אדם. תודה
והסיום שלי הוא טיקי טיקוץ ברבה קונץ. זה לא היה טיפשי לרצות הכל ולהצליח לחשוב שגם היום בסוף חשבון דברים קורים לי אותי זה קצת מצחיק אבל מתאים סך הכל יש לאדם חשבון עובר מפה לשם גילוי חדש מילה טובה ביתן קטן בערבה ומקרוב רואים די טוב שזה מתאים זה מתאים